We also have a reaction that is coming from the Chief of Staff, essentially on the elimination of the chief of Hezbollah that is now being claimed by Israel. Let's take a look. זה לא סוף ארגז הכלים, זה צריך להיות מאוד ברור. יש עוד כלים קדימה ללכת, והמסר הוא מסר פשוט, מי שמאיים על אזרחי מדינת ישראל נדע להגיע בצפון, בדרום, גם במקומות יותר רחוקים. אנחנו בסופו של דבר, אחרי תקופה ארוכה של הכנה, של הרבה מאוד יכולות ללבנון, התחלנו לממש, גם התקיפה הזו הוכנה במשך זמן רב, היא יצאה בזמן הנכון, בצורה מאוד חדה, ואנחנו עכשיו עוברים להכין בצורה מאוד חדה גם את הדברים הבאים. בסופו של דבר, אני מדגיש עוד פעם, מוכנות C בכל הגזרות שלנו, כל הכוחות,